ועכשיו אנחנו אומרים שלום לרותם אבואב שצועדת היום על השטיח הירוק שלנו. צהריים טובים רותם. מה קורה? צהריים תגידי, טובים. תגידי, קיבלו אותך אי פעם בדרמה כזאת כמו האות לא, שלנו? לא, הייתי בלם על הפתיח, כאילו זכיתי באוסקר, מה קורה? אז עכשיו תנעמי את הנאום שלנו, ותודה על הגוריי. אז יש לנו כל כך הרבה סיבות לדבר איתך בתקופה הזאת, גם מופע סטנדאפ חדש שלך לבד על הבמה בפעם הראשונה. נכון. גם עונה חדשה של סברי מרנן, גם הריון שלישי. מה שאת רואה, מה שאת רואה כבר, הוא יצא מהבטן. הוא יצא כבר? בטח. מתי? תראי, אני... רגע, גם זה בן? בן, יש לי שלושה בנים. שלושה בנים יש לך. אני הבת היחידה בבית, על מה את דברת איתי? איזה כיף לך, אבל אתם יכולים ללכת כולכם ביחד לראות כדורגל. מה זאת אומרת יכולים? זה מה שאני עושה כל החיים שלי, אני רואה כדורגל. מעולה, נו. יש לי גם האלופות. יש לי גת האלופות וזה בית של בנים, מה שנקרא. טוב, מאוד. אני בעד. כן, לא, האמת שכיף. תראי, מתי נכנסתי להיריון? שהחליטו לכתוב את העונה השנייה של סברי מרנן, אז נכנסתי פתאום להיריון, ואז אמרתי להם, תשמעו, אני לא יכולה לצלם, אין מצב, אני חודש אחרי לידה, אני אראה עדיין בהיריון, אני לא אוהב לידות קטנות. אמרו לי, אין בעיה, נכניס את ההיריון לסדרה, ומה שאתם רואים עכשיו בסדרה, זה אני חודש אחרי לידה. זה הריון אמיתי, זה לא קרית. לא, זה קרית. זה אחרי הריון אמיתי. אבל בדיוק, זה נראה עדיין אמיתי, כי אני באמת 4 שבועות אחרי הלידה, וכולי עדיין נפוחה בפנים ובידיים, רק הוסיפו לי בטן וזה נראה אמיתי. נו, אז בעצם היית בהיריון, ואז ילדת, ועוד פעם היית בהיריון לצורך הסדרה. נכון, זה היה באמת מתעתע. הילדים שלי באו לבקר אותי על הסט, והאמצעי אמר לי, אמא, אבל עכשיו הבאת אחד, מפסיק. אמרתי לו, זה לא אמיתי, בוא תסתכל, הראיתי לו עכשיו זה קרית, הוא נרגע. לא מספיק, הוא חטף אחד עוד אחד. לא מספיק, הוא סנדוויץ', הוא גם צריך עוד אחד. בדיוק. אז את, באמת, אני חייבת להגיד, אחת הנשים הכי מצחיקות שיש לנו בארץ. איזה כיף. כן, זה כיף לנו. ומחר את תופיעי בברלה בקיבוץ להבות חביבה עם המופע החדש שלך. נכון. מה, איזה חומרים את מביאה למופע הזה? תשמעי, זה המופע, זה סוג של חלום שהיה לי הרבה שנים. שלא עשית אותו אף פעם. לבד אף פעם לא הייתי. הייתי עם ענת והייתי הרבה עם דומינו, אבל לבד אף פעם לא הייתי. והכנס לי איזה ג'וק שאני עושה סטנדאפ, וזה קשה, לא פשוט, אבל עבדתי עם הטובים ביותר. גם כתב איתי את המופע מני אסיאג, וישראל כתוב, זה ה... הוא הכותב שלי יחד איתי ויועץ אמנותי וגורי אלפי עשה איתי עריכה. אז באמת לקחתי את התותחים ביותר שיעבדו איתי. ואני רואה, את יודעת, אנשים מבסוטים, צוחקים, אני מדברת הרבה. זה מאוד אמיתי, זה מופע אמיתי. אני מספרת על איך אנשים מגיבים, נגיד שרואים אותי ברחוב. נגיד מישהי פגשה אותי ברחוב, אז לפני כמה זמן אמרה לי, יאי, נראותם באבוב. אמרתי לה, בטח, באבוב, בקייק, אני זורמת, מה שאת רוצה, זה כיף. כי כשרואים מישהו מפורסם, אז את יודעת, אתה מקבל כאילו, אומרים משפטים מוזרים מההתרגשות. זה קורה הרבה פעמים. תגידי, בא לך לנסות עליי איזה קטע מהמופע שלך? אני מנסה כרגע, בדיוק אני עושה את מה ש... אני תוך כדי שיחה כבר. זה, כי אני בטוחה שאת ככה... נראה לי שלהיות... אני רוצה להיות חברה שלך, בואי נהיה חברה. איזה חמודה. רגע, את חברה... את עוקבת אחרי באינסטגרם, מיכל? לא, אז הנה עכשיו. הנה, as we speak, אני עכשיו עוקבת אחרי. עכשיו, ואני עושה לך פולו מיד. איך שאת עוקבת? זה כיף לי. חמודה. האמת שהמופע מצחיק, הוא מתאים ל... באים המון זוגות שיש להם ילדים, אני מדברת הרבה על הילדים ועל... ועל בעלי הרבה, שהוא לא עושה כלום בבית, שהכל אני עושה, שאם הוא כבר עושה משהו, הוא מדבר על זה שנים, שהוא הכין לילדים שתגיד את שבוע שעבר, הוא הכניס את זה לקורות חיים שלו. ואת יודעת, כל החיים, החיים מצחיקים, אנחנו מסתכלים שנייה מסביב ואנחנו צוחקים. ומחר אני מגיעה ללהבות חביבה באמת פעם ראשונה. אז רגע, ואני... שנייה, אני עוצרת אותך רק בשביל להגיד לך שעכשיו אני עוקבת אחריך באינסטגרם, ואני רואה שהבן שלך אוהד מכבי תל אביב, אני לא, אוהבת אתכם אפילו עוד יותר. את אוהבת אותנו? תקשיבי, אנחנו עדי הפועל, אבל הבן שלי, הוא עכשיו הביא את גביע המדינה למכבי תל אביב, הוא זכה בגמר גביע המדינה. טוב מאוד. לפינה, הוא שחקן פשוט מצוין, אז הוא עשה בה בגמר 2-0 ושני הגולים היו שלו. תני לי קצת להתגאות. אני נותנת לך להתגאות, כל עוד זה מגיע למכבי, בסדר? את מכביסטית, מיכל. אין מה לעשות, זאת אני. יאללה, נו, בסדר. אז בואי נדבר קצת גם על ענייני סביבה. יאללה. אמרו לי שאני צריכה להגיד לך טיפ שאני, איך אני דואגת לסביבה. תביא אותה בטיפ. אז אני אגיד לך,
משהו שלי ושל מיכאל, מיכאל זה הבן סנדוויץ' שלי האמצעי, הם התחילו למחזר בגן בקבוקים, אני אף פעם לא מחזרתי, את יודעת, לא, יש כל כך הרבה דברים על הראש, גם את זה אני צריכה לדאוג. היום, אתה פעם היית זורק את הזבל, היום בנאדם אומר, אני הולך לזרוק את הזבל, הוא חוזר אחרי שעה, יש בקבוקים ועיתונים, ויש זכוכיות, אתה עושה מיון, לוקח לך 8 שעות עד שאתה חוזר למעלה. אבל הם שמו מתקן ליד הגן של מחזור בקבוקים, ומיכאל ואני התחלנו למחזר, יש לי במזווה שקית גדולה, שאני ממחזרת את כל הפלסטיק, ואנחנו עושים מין משחק כזה, פעם בחודש אנחנו סוחבים את השקית הזאת למתקן, ושוברים את השיא שלנו, כמה אנחנו יכולים, כמה בקבוקים אספנו. אנחנו עומדים על 45 בקבוקים, שזה יפה. יפה מאוד. כולל שמפוים וזה. ובאמת, זה התחיל לפני כמה חודשים, וכל הבית יודע שכל הפלסטיקים נותנים לאימא ולמיכאל, כי אנחנו מחזירים את זה. טוב מאוד. אז כל הכבוד זה התרומה שלי לסביבה. אז כל הכבוד למיכאל, ובכלל לכל משפחת אבואב ששומרת על הסביבה. ואנחנו נאחל לך המון המון בהצלחה במחלה שלך. תבואו לראות, באמת, באמת, מצחיק. תראו, לא צריך לדבר עם צופים, לא איתי, כי אני לא יכולה להעיד על עצמי, אבל אנשים יוצאים מבסוטים ונהנים. אז כן. אנחנו נבוא, נראה, נגיד, ואני בטוחה שיהיה מצחיק. תודה רבה. רותם, תודה רבה. בכיף, ביי, יאללה, ביי, בהצלחה. כן, אז לכו מחר בלהבות חביבה ב-10 בערב, אתם מוזמנים לראות את רותם אבואב.